שבוע הבא בעזרת השם, יום ראש השנה, שיחול בעזרת השם שבת ויום ראשון שלאחריו. הרבה שנים לא יצא לנו ראש השנה ביום שבת. כל העשר שנים האחרונות לא יצא ראש השנה ביום שבת. שבוע הבא בעזרת השם, ליל שבת, ליל ראש השנה, יום שבת, יום הדין, יום המשפט. נהגו בכל תפוצות ישראל לעשות בליל ראש השנה סימנים טובים למשך כל השנה כולה, וכל שנה המנהגים משתכללים עוד ועוד. זה סימנים בעלמה. יש עוד הרבה דברים חשובים שצריך להתעכב עליהם בראש השנה, יותר מהסימנים, אבל מנהג ישראל קדושים לעשות את הסימנים, כמו שכותבת לנו הגמרא באוריות דף י"ב עמוד א'. הגמרא כותבת ככה: אדם שרוצה לצאת לדרך, או לפני כן, אדם שרוצה לדעת אם השנה ייגזר בעזרת השם לחיים טובים ולשלום, או חלילה להפך, מה יעשה? אומרת הגמרא, ידליק נר במקום שלא מנשבת שם הרוח, בעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אחד מהימים האלה ידליק נר. אם הנר באמת הולך ודולק עד שהוא מתקלה, סימן שהשנה תהיה לו שנה מוצלחת, יחיה. אם הנר נכבה באמצע, זה סימן שהשנה צו אתה לביתך, לא יסיים את השנה שלו. זה דבר ראשון כותבת הגמרא. דבר שני אומרת הגמרא, היי מן דבאי למי בד עסקה. אדם שרוצה לעשות עסקה ולא יודע אם יצליח או לא, אנשים מחפשים איזה רב שיגיד לו תפתח ותצליח, לא? הוא לא יודע עכשיו, יצליח, לא יצליח, מה יעשה? אומרת הגמרא, יקנה אפרוח קטן, יאכיל אותו עד שיגדל. אם האפרוח הזה באמת גודל, נהיה תרנגול, סימן שגם העסק שלו מה? יפרח וירבה. אם האפרוח הזה מת, סימן שגם העסק שלו ימות. זה דבר שני אומרת הגמרא. דבר שלישי, היי מן דבאי למיזל באורחה. אדם שרוצה לצאת לדרך ולא ידע אם הוא חוזר או לא חוזר, מה יעשה אומרת הגמרא? ייכנס לחדר שהוא קצת חשוך. אם הוא רואה בבואה של הבבואה שלו, צל של הצל, אז בעזרת השם ילך וגם יחזור. אם הוא לא רואה את הבבואה של הבבואה שלו, סכנה אם הוא יוצא לדרך. עד כאן דברי הגמרא. אחרי שלושת הדברים האלה, מסיים את הגמרא עוד, כן? עד כאן דברי הגמרא בסגולות. מסיים את הגמרא ולאו מילתאי. אל תעשה את הדברים האלה. למה? אולי באמת היה בבואה דה בבואה, רק אתה לא ראית. האפרוח הזה שאתה קנית היה חולה קורונה, מה אתה רוצה? מת אחרי כמה זמן. אולי באמת אם לא היה קורונה, התרנגול הזה, האפרוח הזה היה גודל, הכל בסדר, מה אתה רוצה? לכן אל תעשה דברים כאלה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, במופלא ממך אל תדרוש. אתה רוצה לצאת לדרך, שים כמה שקלים לצדקה, בעזרת השם השם ישמור צאתך ובואיך מעתה ועד עולה. אתה רוצה לדעת אם תחיה בשנה הבאה, תתפלל טוב ביום ראש השנה, ספרי חיים וספרי מתים לפניך נפתחים, באשר הוא שם יגזר עליך חיים טובים ולשלום. אומרת הגמרא, אומר לנו אביי מיד אחרי זה, אתה רואה שיש עניין אבל בסימנים, אל תעשה את הסימנים האלה שאולי אתה לא יכול לדעת מה יצא מהם. למה? אולי לא עשית אותם טוב, ואנחנו יכולים להשתמש בסימנים האלה לדברים טובים. אומרת הגמרא, יהיה רגיל איניש, יהיה רגיל אדם בראש השנה למחזה, יש גרסה למחזה, יש גרסה למיכל, או לראות או לאכול. הגמרא מונה לנו חמישה דברים, מה הם? קרא, כן? דלעת, קרא רוע גזר דיננו, רוביה, קרתי, סלק ותמרים. זה מה שכותבת לנו הגמרא. באו הראשונים, הוסיפו על זה גם כן מה? עוד שלושה דברים: רימונים, תפוח בדבש וראש כבש. ומאחרי הראשונים האלה עוד הרבה מהמחברים ומהאחרונים הוסיפו כל אחד כיד השם הטובה עליו, עד שנהיה לנו כבר עמוד שלם במחזור מה שצריך לקרוא. ובשנים האחרונות גם הרבה עדות כל אחד מוסיף משהו כיד השם הטובה עליו. יש אוכלים בננה, מה? אומרים יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שתחוננו חוכמה בינה ודעת. טוב, מי שיש לו זמן לעשות סימנים שיעשה עד הבוקר. יש לוקחים בשר, שתבשרנו בשורות טובות, גם מצוין. הפרסים לוקחים פול, יהי רצון מלפניך שירבה פולנו, כן? שירבה פולנו, גם טוב, כן?
יש לוקחים דלורית שירבו דולרנו. יש לך זמן לעשות סימנים, תעשה סימנים עד הבוקר, אבל תדע לך, לא צריך להתעכב על הדברים האלה. אבל בדברים האלה אתה רואה שיש בהם עניין טוב. גם יש דברים חריפים שאנשים לא אוכלים, חריפים לפי הדין, אפשר לאכול, כן? אפשר לאכול. למה? קודם כל, זה עונג לאדם. אדם עכשיו אוכל דג. אם הדג לא חריף, לדוגמה, כן? הדג תפל בשבילו. יש כאלה אוהבים את זה חריף, יש כאלה אוהבים לא חריף. אם הוא רגיל לאכול את הדג כשהוא חריף, אם אתה מביא לו את הדג כשהוא לא חריף, הוא לא נהנה. א', זה עונג. ב', אתה יכול להגיד, דברים חריפים, אין בעיה לאכול. שתהיה שנה חריפה, שנהיה חריפים בתורה ובמסחר, גם טוב, לא? אז כל דבר אתה יכול למצוא לו דבר טוב. אבל, באמת, שימו לב, התמרים שאנחנו אוכלים אותם בהתחלה, שיתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, על מי האדם מכוון בהם? כשאומר יתמו אויבינו ושונאינו, על מי מתכוון? לא, זה על האויבים התחתוניים, כל הפלסטינים, כל שונאי ישראל, אלה שרוצים משכם וערב להרוג אותנו, שיתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. למה? יש לנו נוסח כזה בדיוק דומה. כשאתה אוכל את הסלק, מה אתה אומר? שיסתלקו אויבינו. אם כבר אמרת שיתמו אויבינו, לאיפה הסתלקו? תמו. האויב תמו חרבות לנצח, אין אויבים. לאיפה הסתלקו? כשאתה אומר שיתמו אויבינו ושונאינו, אתה מכוון על מה? אתה מכוון על האויבים התחתונים, כן? אלה שונאי ישראל. כשאתה אומר שיסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, על מי הכוונה? הכוונה על האויבים שנבראו מהעוונות של האדם. יש עוונות מסוימים שעומדים ומקטרגים על האדם, כמו שכתוב, אויבי איש, אנשי ביתו. עליהם אתה מכוון, שיסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. הרי זה, יש לנו עוד אחד, שיקרתו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. פה על מי אתה מתכוון? זה על כל כוחות הרשע, סתרה אחרה, כל אלה שעומדים ומקטרגים על עם ישראל, שיקרתו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. אבל אנחנו נעמוד היום על כמה נקודות דרך ההגדה, מה שאפשר להסביר בהם. אנחנו לוקחים את הרוביה, כן? לא מברכים על הרוביה בורא פרי האדמה. למה? כי בדרך כלל אנחנו אוכלים את הסימנים האלה מתי? בסוף הסעודה, כן? כי אם אנחנו נאכל את זה בין הנטילת ידיים למוציא, בין הקידוש לנטילת ידיים, אנחנו נכנסים למחלוקות האחרונים, אם יברכו ברכה אחרונה, לא יברכו ברכה אחרונה. לכן, יותר טוב לאכול את זה מתי? בסוף הסעודה. לא אחרי המוציא, שאתה אוכל כזית המוציא לאכול מיד את הסימנים האלה. זה סותם את התיאבון לבני הבית, סותם את התיאבון לבעל הבית, ובעלת הבית תרחה ויגעה והכינה מאכלים טובים לראש השנה. בסדר, אחרי זה. סיום הסעודה, מחליפים מפה, מביאים את כל הדברים האלה, אתה יכול לברך עליה. על הרוביה אתה לא מברך, למה? כי אתה בסוף הסעודה. אם החלפת מפה, זה עניין אחר. אבל מביאים בוטן, או אתה מביא מלפפון, מברך עליו בורא פרי האדמה, או מלון יותר טוב, אתה מביא, מברך על זה בורא פרי האדמה, מתכוון לפתור את כל האדמה שתוכל הערב, אין הרבה, אבל את הרוביה, אתה מתכוון לפתור? רוביה? ניכר בין חדש לישן? אין ישן. אז הכל זה חדש. ואתה אומר, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שירבו זכיותינו ותלבבנו. פה באמת צריך להבין, מה זה שירבו זכיותינו? תעשה זכויות, מה יהיה? יהיה לך זכויות. תעשה עוונות, מה יהיה לך? יהיה לך עוונות. מה זה שירבו זכיותינו ותלבבנו? תעשה זכויות, אוטומטית אתה נרשם בספר זכויות. תראו, יום ראשון של ראש השנה, שזה בעצם שבת הבא, אנחנו מתחילים להגיד אבינו מלכנו, אחד מאבינו מלכנו שאנחנו קוראים, אבינו מלכנו כותבנו בספר זכויות. תעשה זכויות, איפה יכתבו אותך? בספר זכויות. תעשה עוונות, מה אתה רוצה? שתעשה עוונות ויכתבו אותך בספר זכויות? אם אתה עושה זכויות, אתה עושה מצוות, אוטומטית אתה נרשם בספר זכויות. אם אתה לא עושה מצוות, אז אתה נרשם בצד של העבירות. אבינו מלכנו, כן, כותבנו בספר זכויות. תעשה מצוות, יכתבו אותך. מאה חפץ חיים, הגמרא במסכת יומא, דף פ"ו עמוד ב', הגמרא כותבת ככה, שתי סוגים של תשובה יש לנו. אדם שעושה תשובה מאהבה, כל הזדונות שלו נהפכים למה?
הפכים לזכויות. אדם שעושה תשובה מהיראה, כל הזדונות שלו למה נהפכים? הפכים לשגגות. אומר החפץ חיים, אתה לוקח את הרוביה, היא רצון מלפניך השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, כן? שירבו זכיותינו. מה זה שירבו זכיותינו? תן לנו אפשרות לעשות תשובה מהאהבה. כי ברגע שאנחנו עושים תשובה מהאהבה, אז כל הזדונות שלנו נהפכים למה? נהפכים לזכויות. כותבנו בספר זכויות את מה? את העוונות שלנו תכתוב בספר זכויות. איך? על ידי שנעשה תשובה מהאהבה, אדם שומע את הקול של השופר, הלב שלו נפתח, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. תשובה מהאהבה, תשובה מהירה, אבל יכול להיות שזה גם כן מהאהבה. למה? ויהי כל השופר עומד וחזק, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. אומר הרב דברי כיבושין לפני התפילה, לפני התקיעת שופר, אדם נפתח לו הלב, מהרהר בתשובה. הזדונות שלו נהפכים לו לזכויות. מה שהיה כתוב במינוס, מה, לאיפה נהפך? נהפך ליתרה. אבינו מלכנו, כותבנו בספר זכויות, את העוונות שלנו תכתוב בזכויות על ידי שאנחנו עושים תשובה. והאמת, רימונים שאנחנו אוכלים, יש חדשים, נכון? יש רימונים משנה שעברה? זה לא מחזיק הרבה זמן, רימונים. רימונים לא מחזיקים הרבה זמן. אתה משתדל בשעת הקידוש לא להביא את הרימונים על השולחן, כדי לברך שהחיינו על הקידוש בלילה הראשון, בלילה השני. בלילה הראשון אתה מביא את הרימונים לשולחן, מברך עליהם גם כן שהחיינו. העץ אתה לא מברך כי פתרת את זה בתמר. יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה מלאים מצוות כרימון. בא פרי חדש ושואל קושייה מפורסמת, מה זה שנהיה מלאים מצוות כרימון? הרי הגמרא במסכת עירובין דף י"ט עמוד ב', הגמרא דורשת על הפסוק כפלח הרימון רקתך. מה זה כפלח הרימון רקתך? אפילו הרקנים שבעם ישראל מה? מלאים מצוות כרימון. אז אם אפילו הרקנים שבעם ישראל מלאים מצוות כרימון, אז מה אתה מברך את עצמך? יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שנהיה מלאים מצוות כרימון, שתהיה כמו הריקים. אפילו הריק אתה אומר שהוא מלא מצוות כרימון. זה קושיה מפורסמת של הפרי חדש. פרי חדש מתרץ, הריק, הריקן, מלא מצוות כרימון במשך כל החיים שלו. פה צם ביום הכיפורים, פה שמע דבר תורה, פה נתן צדקה, פה עזר לאיזה יתום, פה עזר לאיזה אלמנה. במשך 70 שנה הוא התמלא ב-613 מצוות, לא? אפילו הרקנים שבך מלאים מצוות כרימון מתי? במשך כל ימי חיי. אנחנו רוצים, אומר הפרי חדש, שנהיה מלאים מצוות כרימון מתי? בשנה הזו. תשפ"א, אנחנו עומדים בראש השנה ואומרים, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה מלאים מצוות כרימון תוך שנה אחת, לא במשך 70 שנה כמו אותם הרקנים. ככה מתרץ לנו הפרי חדש. בא הגאון רבי יוסף חיים על הגמרא באוריות שמה ושואל שאלה מאוד יפה. הוא שואל על הדקדוק של הלשון. אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אז תחליט, האיש הזה הוא ריק או מלא? אתם מסתכלים על הכוס הזו, היא ריקה או מלאה? מלאה. עכשיו, אם לא יהיה פה את המים האלה, הכוס הזו מה היא? ריקה. אז מה פירוש? אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אז בפועל מה הבן אדם הזה? הוא ריק או מלא? לכאורה זה סותר את עצמו מיני ובה. הרקנים אז הוא ריק, מלאים מצוות אז הוא מלא. אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון, איך זה הולך ביחד? בן איש חי, כדרכו בקודש, מוח גאוני היה לו לפרש פירושים יוצאים מן הכלל, נפלאים מאוד. והוא אומר ככה, כל מצווה שאדם עושה היא נקראת בשם מצווה. אדם מניח תפילין, זה מצווה של תפילין. אדם מתפלל, מצווה של תפילה. לכן על זה הדרך. יש מצווה אחת בתורה שהיא לא נקראת בשם מצווה, שהיא נקראת בשם המצוות. איזה מצווה היא נקראת בשם מצוות? אומר הבן איש חי, נסתכל מה כותב לנו הנביא בנחמיה, והעמידנו עלינו מצוות לתת שלישית השקל בשנה לעבודת בית אלוקנו. מה פירוש? אדם בא, שואל שאלה, כמה צדקה אני חייב לתת בשנה? מה הגדר של צדקה? לפי ההלכה, כמה אני חייב לתת צדקה בשנה? כמה חובה? חומש זה כבר מעלה.
מעשר זה לא חובה, מעשר זה דבר טוב, הוא לא חובה. מה אני חייב לתת צדקה בשנה שאני יוצא ידי חובה שקיימתי מצוות צדקה במינימום? מה? מינימום, כמה המינימום שאני חייב לתת וקיימתי מצוות צדקה? אז אומר לנו הנביא, לא כל אדם לפי כוחו, והעמידנו עלינו מצוות לתת שלישית השקל בשנה. כמה זה שלישית השקל בשנה? אם אנחנו נותנים בפורים מחצית השקל, כמה זה מחצית השקל? 24. אז זה חצי שקל. שליש שקל כמה? 8. לא, לא שליש של החצי, שליש של השלם. אם 24 זה חצי, אז שלם כמה זה? 48. שליש של השל... של 48 כמה? 16. בא האדם במוצאי ראש השנה, שם 16 שקל ביד של העני, בקופה של הבית כנסת, נתן לאיזה בן תורה. יצא ידי חובה של מצוות צדקה השנה? יצא ידי חובה. מעבר לזה, מה שאתה נותן כל יום, מה שאתה נותן בויברך דוד, אתה נותן מעשר, אתה נותן חומש, אשריך וטוב לך. מה המינימום שאדם חייב לתת? 16 שקל. יש לך כל שקל, אם נתן לו 26, זכה עוד יותר. אדם נתן 16 שקל, קיים את המינימום של השנה שלו, 26. אדם אוכל, כמה המינימום שהוא חייב לברך ברכת המזון? כזית, אז יש לך מינימום. כמה המינימום שאני חייב לקיים מצוות צדקה? שלישית השקל. והעמידנו עלינו מצוות. שמתם לב, למצוות צדקה, הנביא קורא באיזה שם? מצוות. למה זה מצוות? למה זה מצוות? זה מצווה, נתת אוכל לעני, זה מצווה. אומר הבן איש חי בתרי אנפין, בשתי אופנים. אדם אין לו כסף לקנות שבת, מחר שבת אין לו כסף מה לקנות, מתחיל להיות מתח בבית, האישה מתחילה להגיד לו, תראה, יום שישי, יום חמישי היום, מחר יום שישי, לא קנית דברים, אני לא יכולה לבשל בכניסת שבת, מתחיל להיות מתח ביניהם. אומר לה, תשמעי, אני רוצה לקנות, אין לי מאיפה לקחת, כבר אני בכל המקומות כבר לקחתי הלוואות, אף אחד לא רוצה לתת לי. האישה, נכון, מבינה אותו, אבל היא רוצה להכין אוכל, מתחיל להיות ביניהם מחלוקת. טוב, היא אומרת לו מילה, הוא אומר לה מילה, הבית כולו מתחיל להתראה. הוא יוצא מחוץ לבית, פוגש אותו אחד החברים שלו, תגיד לי, למה אתה עצוב, נראה ככה עצוב? לא, מה אני אגיד לך, אין לי מה לקנות לשבת. אנשים שומעים, אין לי מה לקנות לשבת, בוא, אני בן כה הולך לסופר, בוא איתי ביחד, קח לך עגלה, תמלא מה שאתה רוצה. הוא ממלא לו עגלה ב-1,000 שקל, חבר הזה יש לו כסף, בבקשה, לא משנה, אני משלם בכרטיס שלי. כמה מצוות קיים האדם הזה? לא רק מצווה אחת של צדקה, הוא גם עשה שלום בית, כן? הוא גם עכשיו עשה שהבן אדם הזה יהיה לו איפה להיות בשבת, שלא יהיה מתח, שלא יהיה שנאה, שהילדים ישבו מסביב לשולחן, שישירו שירי שבת, שידברו דברי תורה. לא עשית מצווה אחת, עשית פה אוסף של מצוות. או, אומר הבן איש חי, עוד דוגמה שהיא לא כל כך מציאותית היום, אדם, אני, לא אכל כמה ימים, פונה אליך, תן לי מנה פלאפל, 10-20 שקל. הלכת, קנית מנה פלאפל, הבאת לו. הבאת לו, ובעצם החיית אותו. אם לא היית מביא לו את המנה פלאפל הזאת, היה מת. החיית אותו, הוא היה בגיל 30, חי עכשיו עד גיל 80. כל המצוות שהוא עושה מגיל 30 עד גיל 80, נזקף לזכותו של מי? שזה שנתן לו מנה פלאפל. אז יוצא שבצדקה זה לא מצווה אחת. בצדקה מה? זה מצוות, זה מלא מצוות. זה יכול להיות לך עשרות עשרות. קיצרו לפי חסד. אומר הבן איש חי, אז אתה רואה, יש אדם יכול להיות ריקן מהתורה. ריקן מהתורה. לא משתתף בשיעורי תורה, לא לומד תורה, לא קורא חוק לישראל, לא עושה שום דבר. אבל תגיד לו לבוא לתרום, תגיד לו לבוא לעשות, מה הוא עושה? ראשון. הוא לא מקיים מצווה אחת, הוא מקיים עשרות מצוות. שנהיה מלאים מצוות כרימון, הוא לא מקיים מצווה אחת, הוא מקיים עשרות מצוות. אומר הבן איש חי, שימו לב, אפילו רקנים שבך, הוא רקן בפועל ממה? ממה הוא רקן? מהתורה, אבל הוא מלא מצוות. מה זה מצוות? מלא בצדקות, מלא מצוות כרימון. אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. זה דבר ראשון. דבר שני, אומר לנו הבן איש חי, אדם, לדוגמה, רק ממצוות, לפעמים גם ממצוות צדקה. לא לומד ולא עושה צדקות, דואג לעצמו ולמשפחה שלו. אבל האדם הזה הלך, ייסד שיעור תורה באיזה מקום. לוקח את הרב, מביא אותו, דואג לשתייה, דואג לדברים. הוא עצמו לבוא להשתתף בשיעור, מה? הוא לא יכול.
עכשיו, 20 איש יושבים לומדים תורה, זה נזקף לזכותו או לא נזקף לזכותו? ודאי נזקף לזכותו. יוצא שהאדם הזה הוא ריק גם מתורה וגם ממצוות. אבל איך כתוב שמה? יש בגמרא כתוב, כל המזכה את הרבים, זכות הרבים מה? תלויה בו. יש בחוץ לארץ מלא עשירים, אפילו מחללי שבתות, אפילו מחללי שבתות, שהם תורמים לישיבות, תורמים לבתי כנסיות. אז איך זה הולך ביחד? מצד אחד הוא מחלל שבת, מצד אחד קומה של ישיבה יושבים לומדים מהבוקר עד הלילה, לזכותו, כן, זה בפועל הולך ככה, זה בפועל מציאות שזה ככה. אפילו רקנים שבח ממה? ממעשים טובים, אבל מלאים מצוות. למה? בזכותו לומדים תורה, כל מה שיושבים לומדים תורה, זה נזקף לזכות שלו. מרבן ישחי, אנחנו לוקחים את הרימון בליל ראש השנה, כן? מה אנחנו אומרים? יהי רצון מלפניך השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, שנהיה מלאים מצוות כרימון. עד עכשיו ראינו שהרקנים מלאים מצוות כרימון מצד מה? או מצד שהם נותנים צדקות, או מצד שהם מזכים את הרבים. אנחנו לא רוצים להיות רקנים שמלאים מצוות. אנחנו רוצים להיות בפועל מלאים במצוות, במעשים טובים, בתורה, כמו הרימון. זה הברכה שאנחנו מברכים ומאחלים לעצמנו. מתי? מאחלים לעצמנו בליל ראש השנה. ולכן, בדיוק, הרימון יש לו גרעינים. אומר האלשיך הקדוש, הרימון, גם אם הוא נופל על הרצפה ומתלכלך בבוץ, כשאתה פותח אותו, אתה רואה את הגרעינים שלו מה? מבריקים ונוצצים במלוא הדרם. ולא זו בלבד, אם אתה הופך את הפרי כלפי מטה, הגרעינים דבוקים בפרי. זה עם ישראל. מצד אחד, גם אם האדם ידרדר, גם אם האדם ירד רוחנית, אם אתה פותח לו את הלב, אם אתה מסתכל על הבפנים שלו, מה אתה רואה? יעלו. אפילו הרקנים שבח מלאים מצוות כרימון. דבר שני, יכול להיות אדם שהוא נראה לך מנותק מהמסורת ומנותק מהדת ומנותק מהתורה. ברגע שאתה הופך אותו, ברגע שמגיע לו איזה מצב של משבר, איזה חולי, איזה מחלה, איזה דבר, ישר אתה רואה אותו מה? דבוק בתורה, דבוק בחכמים, דבוק במצוות. אפילו הרקנים שבח מלאים מצוות כרימון, לכן המשילו את זה דווקא לרימון. מסיים לנו הכלי יקר, אומר הכלי יקר, תראו, אפילו רקנים שבח מלאים מצוות כרימון, הרי אדם רקם מתורה ומצוות, הגיע בראש השנה לבית כנסת, שמע תקיעת שופר, הרהר בתשובה, כל הזדונות שלו נהפכים, אמרנו למה? אם עשה מאהבה, זכויות. אפילו הרקנים מלאים מצוות על ידי שהם עושים תשובה. אומר לך הכלי יקר, אנחנו רוצים להיות מלאים מצוות. איזה מצוות? מצוות בפועל, לא מצוות שיתהפכו מעבירות למצוות. שנהיה מלאים מצוות כרימון במצוות בפועל. הרקן הזה, איך הוא מלא מצוות? על ידי שהוא עשה תשובה. אנחנו לא רוצים לחזור בתשובה. אנחנו ודאי שכרוצים לחזור בתשובה, אבל אנחנו רוצים שהארסנל שלנו יהיה מלא במצוות, לא בעבירות שיתהפכו למצוות. ונהגו גם כן לקחת ישראל קדושים, לוקחים תפוח בדבש. ומה אומרים? שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. לא אומרים כדבש. למה לוקחים דווקא דבש? הרי לפי המקובלים בכלל, דבש מה נקרא? דין. לכן המקובלים מה לוקחים? לוקחים סוכר. אבל רגילים לקחת תפוח בדבש. מה העניין בתפוח בדבש? למה אתה לוקח דווקא דבש ולא לוקח משהו אחר? מה העניין הרעיוני שיש פה בדבש? מרן ביורה דעה, סימן פי דלת, סעיף י' דלת. מרן כותב לנו דין כזה. היום יש ילדים שמגיעים כיתה א', לומדים על הדבורה, לומדים על הדבש, לוקחים אותם קיבוץ יד מרדכי, לוקחים אותם כל מיני מקומות, שיראו סיור איך עושים דבש וכו' וכו'. חוזרים, כל אחד מביאים לו דוגמית קטנה של דבש, כן? שיזכור שהיה שם. שימו לב, ילד הזה בא לבית, מביא לאבא שלו את הדבש, מסתכל לאבא בדבש, מה רואה? כל מיני לכלוכים, כל מיני דברים, כל מיני דברים, אתה רואה שם כנפיים של דבורים, חצאי דבורים לפעמים, ראית דבר כזה? אתה אומר לו, תשמע, אם אני תובע אותם במשרד הבריאות, אני מקבל דבש לכל החיים חינם. תראה מה הביאו לי, דבש מלא לכלוכים, שים את זה בצד. עובר איזה תקופה,
אתה לוקח את הדבש, שמת את זה בצד כמה זמן, אתה לוקח את הדבש, אתה מסתכל עליו, מה אתה רואה? לא כנפיים ולא ראשי דבורים ולא רגליים, הכל נעלם. לאיפה נעלם? איפה הלך? איפה הלך הכל? אומר לך מרן, הטבע של הדבש, מה לעשות? מה הוא עושה? הוא הופך את מה שיש בתוכו למה? לחלק ממנו. נפקמין על ההלכה. יש לך רגליים של דבורים, אני יכול לקחת רגל של דבורה לאכול? מה זה עבר מן החי? אני יכול לקחת חצי דבורה ולאכול? ודאי שאסור. שרץ, אסור לאכול דבר כזה. לא רגל מן החי ולא, אסור לאכול. רגע, נכון, אתה צודק. עם הורדוס, נכון? תגיף נראה, אתה צודק 100%. טבע של הדבש להפוך את מה שיש בתוכו למה? לחלק ממנו. ולכן אומר לך מרן, רגלי הדבורים שהיו בתוך דבש וכו', ושהו שם תקופה, מותר לך באכילה. נבוא ונקשה קושייה, הרי הגמרא בבבא בתרא דף ג' שהזכרת, ועוד מקומות, אנחנו רואים שהדבש, אתה שם בפנים דבר, הוא משמר אותו. כמו שרצתה הבת של הקיסר לעשות, מי היה שם? כמדומני רבי יוחנן, כן, שהיה יפה תואר. אומרים, הטבע של הדבש, להפך את מה שיש בתוכו לחלק ממנו, זה אם אתה שם שם דבר שהוא לא שלם. דבר שהוא לא שלם, מה הוא עושה? הוא הופך אותו לחלק ממנו. אבל דבר שהוא שלם, לא רק שהוא לא הופך אותו לחלק ממנו, אלא מה הוא עושה? הוא משמר אותו. אז שתי דברים. דבר ראשון, הדבש הופך את מה שיש בתוכו לחלק ממנו. דבר שני, הדבש מה עושה? הדבש משמר. רק אם הוא שלם. אומרים בעלי המוסר, אתה לוקח את התפוח ומטבל אותו במה? מטבל אותו בדבש. כמו שהדבש הופך את מה שיש בתוכו למה להיות לחלק ממנו, ריבונו של עולם, תן לנו אפשרות לעשות תשובה מהאהבה. כשאנחנו עושים תשובה מהאהבה, כל הזדונות נהפכים לנו למה? נהפכים לנו לזכויות. אז כמו הרגליים של הדבורים, כמו חלקיקי הדבורים, שזה דבר שאסור באכילה, אתה מכניס אותו לתוך הדבש, זה נהפך להיות חלק מהדבש. אנחנו לא לוקחים ממתיק אחר, אנחנו לוקחים דווקא דבש. למה? רוצים לזכות בראש השנה לעשות תשובה מהאהבה, שהזדונות יהפכו לנו למה? יהפכו לנו לזכויות, כמו הדבש שמהפך את מה שיש בתוכו לחלק ממנו. אבל יותר מזה אומרים בעלי המוסר. אמרנו, יש הבדל אם אתה שם בפנים דבר שהוא שבור, חלק, או אתה שם דבר שלם, נכון? אומרים בעלי המוסר, זה עוד דבר. אדם שמגיע למשפט כשהוא זחוח, ישר השופט מסתכל עליו, מה אומר? עוד כמה דקות אני אראה לך, לאיפה הזכירות הזאת תלך, לא? אדם שמגיע למשפט כשהוא הראש שלו למטה, כבר 20% מהעונש ירד לו. שופט רואה שהוא מתחרט, רואה שירד מהמעמד שלו. מלב שבור. שופט רואה את הנידון כשהוא מגיע זחוח, הוא נותן לו מנה אפיים. כשהוא רואה אותו כבר לב נשבר, הוא מרחם עליו קצת. אומרת הגמרא בראש השנה דף ט"ז, למה שופר של ראש השנה כפוף? למה לא שופר ישר כמו הצוצרה? למה שופר של ראש השנה כפוף? שהאדם צריך לכופף את עצמו. אתה שומע תקיעת שופר, אתה עומד בעמידה מכופף, אתה מראה לקדוש ברוך הוא, עכשיו אני נידון, ריבונו של עולם, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. הדבש הופך את מה שיש בתוכו לחלק ממנו, רק אם נמצא בפנים הדברים שבורים. אם אתה רוצה שהזדונות שלך יהפכו לזכויות, אתה חייב להיות שבור בראש השנה, אתה חייב להיות נכנע בראש השנה. כשאתה נכנע, כשאתה מוריד את הראש, כשאתה אומר לקדוש ברוך הוא, הנני בידך, ריבונו של עולם, תכתוב אותי לחיים טובים, תכתוב אותי לשנה של בריאות. תראו כמה אנשים חולים בקורונה, היום כבר הגיע ל-4,000 אנשים חולים ביום. ריבונו של עולם, תן לנו שנה של בריאות, תן לנו שנה של פרנסה. זה אם אתה מגיע שבור, כן? איך כתוב? היה מקום כבודו לעריצו. לב נשבר ונדכה. לב, כמה גימטריה שלו? נשבר, תשבור את הלב לשתיים, 16 מה גימטריה? איה, איפה שיש לב שבור, איה מקום כבודו, שם שוכן הקדוש ברוך הוא. אבל אם אתה מגיע שלם למשפט, אז התמה של הדבש מה? לא להפוך את מה שיש בתוכו לחלק ממנו. שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה,
כדבש. לא אומרים כדבש, אבל מטבלים את זה דווקא בדבש. מה שכן נשאר לנו להבין, באמת שאלה גדולה. כל דבש שאמור בתורה, איזה דבש מדובר? תמרים. למה בליל ראש השנה אנחנו לוקחים דבש דבורים? ארץ זבת חלב ודבש, איזה דבש מדובר? תמרים. אז למה אתה לא מביא דבש תמרים? למה אתה מביא דבש דבורים? אומרים דרך רעיון, ההבדל בין דבש תמרים לדבש דבורים הוא הבדל עצום. דבש תמרים הוא מההתחלה מתוק. מההתחלה מתוק. אתה לוקח כלי גדול, שם אותו תחת האילה, או שם אותו מתחת לחבילה של התמרים, לאט לאט זה מטפטף, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, שזה מתמלא, אתה לוקח, שותה את זה, זה דבש אמיתי. דבש דבורים זה לא ככה. דבש דבורים, ההתחלה שלו היא קשה, הסוף שלו היא מתוקה, הסוף שלו הוא מתוק. מה הכוונה? תיקחו את הכברן הכי גדול שיש, כן, הכברן שמתעסק עם הכברות. גם שהוא לובש חליפה של הקורונה, לא? וגם שהוא לובש מסכה, וגם שהוא לובש כפפות מעקיצות של הדבורים. הוא נעקץ או לא נעקץ? גם נעקץ. עם הכל, לא ייווצר שהוא לא נעקץ. אז למה הוא עובד בזה? בשביל מה כל פעם הוא נעקץ? בשביל מה כל פעם הוא סובל? נכון, הוא סובל, אבל בסוף שאתה רואה אותו מרים את החלה של הדבש, בסוף שאתה רואה אותו מרים את הדבש מתוך הכברת, מה? אין מאושר יותר ממנו. בהתחלה זה בעקיצות, אבל בסוף מה? בסוף אתה רואה אותו מאושר. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. מטבלים בדבש, באיזה דבש? לא בדבש של תמרים, בדבש של דבורים. למה? גם שנה שעברה אמרנו תכלה שנה וכללותיה, נכון? כולם ישבו בבית כנסת, בית כנסת של 100 איש, נכנסו בו 150, פוך, אז היו עושים שליש מלבר, 100 נכנסים 150. היום בית כנסת של 150, 20, 10, מי יכול לדעת כשלא יהיה סגר, שנוכל לפחות להתפלל בבית כנסת. ישבנו כל הציבור בכל הבתי כנסיות בכל העולם, כן? ישבנו כל עם ישראל בכל הבתי כנסיות בכל העולם, וכולם שרו אותי תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. ותראו איזה שנה קיבלנו, עם הקורונה, עם החסרון כיס, עם הביטול תורה, עם הבחורים שעזבו את הישיבות והידרדרו בחוץ. זה לא שנה פשוטה, אבל אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שכל זמן שעדיין לא נבנה בית המקדש, כל זמן שעדיין לא בא משיח צדקנו, עדיין יש צרות לעם ישראל, אבל לפחות שהצרות האלה יהיו כמו הדבש. יש עקיצה, אבל בסוף מה? בסוף יש דבש. שהסוף של עם ישראל יהיה, שסוף המחזמה יצא, מהעז הזה יצא מתוק, אנחנו מדברים זה של מה? יש עקיצה, בסוף גם כן יוצא מזה מתוק. וזה נאחל בעזרת השם, שתחל שנה וברכותיה, ותכלה שנה וקללותיה, נזכה להיכתב, להיחתם בספר החיים והשלום, קדוש ברוך הוא יערה עלינו רוח ממרום, נזכה לבשורות טובות, אמן ואמן.